עמותת תחלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב בניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. השם יתברך, פרשת בלק. פרשה זו מלאה בסודות גדולים. כמו שאתם יודעים, שהיה שמש לרב הארי, שבתחילה שימש את רבי משה קורדבירו, ואחר כך שימש את הארי. קראו אותו רבי אברהם הלוי, שהיה כל הזמן בוכה על גלות השכינה. והוא ראה את האבי יושן בשבת, בשנת הצהריים, וראה אותו שהשפתיים שלו ממלמלות. ואיתה אותו זנו לשמוע מה אומר הרב, ובסוף נתעורר הרב. אמר לו, כבוד הרב, ראיתי אותך ממלמל, באתי לשמוע. הוא אומר, תדע לך שעלתה נשמתי ללמוד סוד אתונו של בלעם. אמר, טוב, תלמד לי קצת מה למדת. הוא אומר, אם נשב 80 שנה רצוף שאסביר לך, לא נגמור מה סוד אתונו של בלעם. כל כך יש בזה סודות גדולים, ואתם יודעים שה... פה האתון הזה נברא בערב שבת בין השמשות של בריאת העולם. אז כל דבר ודבר, כל מילה ומילה, יש בה סודות גדולים מאוד מאוד. לכן פרשה זו חשובה, יש בה הרבה דברים מה ללמוד בה. בעזרת השם, נשתדל איזה כמה פרפראות ממה שלמד לנו הזוהר, לעסוק בהם היום, שלמד מהם מוסרים גדולים, והעיקר הגדול, שנלך בדרך השם, נעבוד את השם כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, וכן ירצו ולומר אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כל נעלינו מעשה ידינו כל נהו ועתה לכנער לי את העם הזה ועתה בלעזר אמר אמר אותו עכשיו ודאי שעתה קיימה לי למעבד מדענה בהם חמה ולא חמיות, חמה חמה לפי נפלין מישראל על ידו לזמן זהר. אמר ודאי אשתה לך, אשתה שעתה קיימלים, בגין כך ואתה ולא בזמנה אחרה, לך, לך מבעלה, מי לך, אמר מזדרס גרמה להוא דרחיב בגדפוי עליי הוא, להוא לשמקו, ואתה לך ניגח כרבה בארוכו אמר עד השתה לא אבא בעלמה מדיחו להו בגינה ופטרונה דקיימה עליום השתה דשעתה קיימה לן נכונה בתקרבה וכל התעדה הוא רשע לכוהבה נכתיב הנוכי קרקום עקר להוקום מאתרם ותרוויום בעתה בישה להיכוהבו כמדת אמר על אדוני ועד משיחו לא ידעו דה לבטר עקר לאון מעלמה ובלעם הרוח ממש דקתום
והייתם אר וחבורה בישעבדו אמרו המלך עמלך עמד אל הקלון כחבייד המחה בזנבד אלה הענן יתיר בלק בלק אדם עמד אל הקלון כעותרי כרעותם בלעם בלעם לית אמה ולית רעיה שמעדי לאנגרים לשוצרה אלון ועקר להו מעל מה וקודשה בריחו חשיב בגוונה אחרה שמהון ובלק בל בבלעם בל הבלבל מעטווה נשתער ועמק בלבל עם קדם עכשיו עדי לאון ולא ישתתון בעל מה ולא ישתערון בעל מה אמר רבי שמעון אלעזר יהוד אמרת אבל בלקת פחוחה בגינם ובלעם השתחקון תמם כרמוי ורוחה ואיך הוא הייתה בשענת לו את פטרונה עליי קוד וחשיבו להכרה לאי קוד וחשיבו לסתרה בשעה לסלחה להם בפומה ובעבדה אמרו רשע קדמי השתדלו ולא יכילו דור הפלגה השתגלו ולא יכילו עבד ועבדה פומה חסר מיניים דשליון מתבלבל ולא יכילו אבל את הפומח שנן ולשנח מתוקן בטרן סטרין אילן את אשר תברך במורר ואשר תאור יואר הוא סטרה דעת בעל הסלחה לאלה בפומח ולשנח מסטליך והוא סטרה דעת בעל המילד ואלעד בפומח תלות וכל הבח תליין לעבדה תקן אבל במילה תליין כל העבדה כעבדה דנח ענה עדכין ואן תשלים כל הבפומח הוא סטרד את תברך מבורך והיא סטרד את האור יואר והוא לא ידע דקודשה בריחו מסיר שפה לנאמנים טעם זכנים יקח וכל ברשותי קיימה מסיר שפה לנאמנים אלו דור הפלגה דבלבל שני הון תלצתו במילה כאלה דכתיב שלא ישמעו יספת ראהו טעם זכנים יקח אלו בלעם ובלק תתבה יבוא בעתה חדה תכתיב היה על בלק בלעם פרליים במזבח תחזה הורשה לבלעם כל עבדו לבינש ברום ניבא תבה יבוא סדר קינקו בנה תכתיב היה בלק ובלעם חורם מטבחים בלק אבא מסדר ואי הורשה אבא משבע גרמה ואמר את שבע המזבחות ערכתי ועל פרליים במזבח ואילו לבלק לשיטב בידי אמר כשבריך הורשה כל הידענה אלא שוב אל בלק ואת לא צריך למלא לה אלא וכו תדבר הדבר דרכתיב את העם זה קיים ייקח וכו' וכו' אתם יודעים הרשש עליו השלום כשהוא רצה לעלות לארץ ישראל היה לו נס גדול בתימן בשרעב הוא היה שם ובא ואביו נפטר ולא היה להם מה לאכול בבית הוא היה כל זמן לומד תורה לא היה להם, היה בחור עוד רווק, לא התחתן ילד, בחור צעיר ולא היה מה לאכול היה חייב ללכת לסובב מבית לבית, למכור מחטים, דברי רוכל, מה מוכר רוכל, כל מיני בסמים וזה, וכל מיני דברים, היה מוכר, ומזה יביא איזה כמה גרושים, לקנות לחם לבית, להורים, לאמא שלו, וליתומים. יום אחד, הגיע לאיזה בית אחד, הוא היה נער יפה, יפה תואר, ואיזה אישה אחת, טבעה אותו לעבירה. מה יעשה? היא הייתה בקומה עליונה, למעלה, שלוש קומות. וסגרה עליו את הדלת. והוא, מה יעשה? התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר, אם תסיד אותי מהמקום הזה, אני מפה עולה ישר לארץ ישראל. לקח, הוא אמר לה שהוא נכנס לנוחיות, לעשות צרכיו, ונכנס לשם, ומשם היה חלון, קפץ שלוש קומות למטה. ולא קרה לו שום דבר, נס.
היא חיכתה, פותחת את הדלת, לא אין אף אחד. ראתה אותו למטה, זרקה לו את הסד שלו, ומשמע הלך לאמא שלו, סיפר לה שהוא נשבע, שהוא עולה לארץ ישראל. משמע הלך לבגדד, הגיע לבבל. כך כותב רבי יוסף חיים בספר בניהו. והוא אומר, כשהיה שם, הוא כבר היה יודע בסודות התורה, יודע בזוהר הקדוש, בתור בחור כבר. והיה שם, והזקנים סיפרו להם שהיה לומד איתם זוהר הקדוש. איפה? פה בפרשת בלק. והיה לומד את העניין של קור, שזה השכינה, איך שבלק ובלעם אומרים שהם יעקרו את הקור, חס ושלום, את השכינה. והיה בוכה ובוכה ובוכה. ומה יש לך? בחור, למה אתה בוכה? מה יש לך? מה הבעיה שלך? הוא אומר להם בתימנית, בערבית, זאת הכור, קורעת לי את הלב שלי. את הלב שלי קורעת. זה השכינה. שאלה הרשעים, הם אומרים שהם חס ושלום יעקרו את השכינה. הם לא יודעים מה הם מוצאים מהפה שלהם. כל אומות העולם ילכו. השכינה במקומה עומדת. אף אחד לא יכול לגרש אותה, אף אחד לא יכול לעקר אותה. קודש בריחו ואורייתא וישראל חדו. שכינה זה עם ישראל. שכינה זה התורה. מי יכול לעקור את התורה? התבטלו כל אומות העולם, ועם ישראל לא מתבטלים. תמיד יהיו 60 ריבו נשמות חידושות של עם ישראל בעולם. אף אחד בעולם לא יכול לבטל אותם. יש בעיות, יש מדות, היה, ובעזרת השם שלא יהיה. אבל 60 ריבו נשמות עם ישראל חייבים להיות בעולם. זה כנגד השכינה. אין דבר כזה יבוא מישהו יגיד, אני אעקור את השכינה, או יעקור את עם ישראל. אין דבר כזה. אין דבר כזה. יש שחשבו שהם יכולים לעקור. וזה היה הבעיה של בלק. הם ראו שעוד מעט עם ישראל עוקרים אותם. הם אמרו, אנחנו נקדים. למה? הסבא הגדול, לבן הארמי, רצה לעקור את עם ישראל מהעולם. ארמי עובד אבי, אבל לא הצליח. בא בלעם, שהוא הנכד שלו, אמר, אני אעזור לך, זה המטרה שלו. לקח את עם ישראל, כמו שהיום מכריז זה החומייני, שהוא רוצה לעשות לעם ישראל, לעקור אותם מן העולם. הוא יעקור וכל מלכותו תעקור. אין עם ישראל לא יעקור מהעולם. אין דבר כזה. עם ישראל חי לעד ולעולמי עולמים. אחד לא יכול לעקור אותם. מי שינסה לגוע בעם ישראל, הוא יאבד מן העולם. עם ישראל עומד חזק איתם. הם ראו כל אומות העולם, לא מצליחים על עם ישראל. מה שהם היו עושים, לא מצליחים. הוא היה יודע לעשות כשפים הכי גדולים בעולם. זה הבלק הזה. היה יודע לעשות כשפים. מי הוא היה? הוא אומר, הזוהר הקדוש, בתחילת פרשת בלק, הוא מבני בניו של יתרו, כהן מדיין. והוא יצא לעבוד עבודה זרה. והוא חיפש איך לעקור את עם ישראל מן העולם, אבל השם לא נתן בידו. הוא ידע כל הכשפים הכי גדולים בעולם, והכוסמיות. הוא ידע לעבוד בידיים. אבל מה שהיה עושה, לא מצליח בכשפים שלו. כל מיני היה לו ציפור אחת, שהייתה מגלה לו. בכלל, תרגום יונתן בן עוזיאל כותב שהציפור היה לפני יתרו, לפני שהתגייר, היו קוראים לו ציפור. אחרי שהתגייר ועזב את העבודה זרה, קראו לו יתרו. לכן אומר, בלק בן ציפור. אבל האמת היא שהייתה לו גם כן ציפור אחת, שהיה, כך אומר הזוהר הקדוש, היא הייתה עשויה מזהב, מכסף ומנחושת. והיה לוקח ציפור נקראת ידוע, מוציא לה את הלשון ושם לה את הלשון שלה בפה של מה שעשה הסטרה האחרה הזה, והיהודי היה הולך לאחורי איפה שהיו הנפילים, עזה ועזה שמה, נופל וגלוי עיניים,
מאחורי הריך קדם, והיה שם יודע לעשות, היה עושה כל מיני תועבות גדולות שבעולם, והיה יודע בדיוק כל הכשפים והקוסמיות, איך לעשות אותם עבודה זרה הכי גדולים, והייתה הציפור הזאת מודיעה לו כל מה שצריך לעשות, והיה יודע על פי הציפור הזאת, והיה רוצה ככה לעשות, אבל ראה שעם ישראל אין כוחם אלא בפה. עם ישראל הכוח שלהם הגדול זה בפה, לא בתותחים ובטילים, לא לא לא. אל תראי תולעת יעקב, כמו התולעת הזאת אין כוחה אלא בפה, שהיא השתפה דק, היא יודעת מכרסמת את העצים הארזים הגדולים בפה שלה, מכרסמת מלמטה מפילה ארזים גדולים. גם עם ישראל כוחם בתפילה, כוחם בתורה, הכל כל יעקב, ידיים ידי עשיו. שזה תראו פלאק, כמה עולה פלאק? 132. סמך מים א' ל' 131. אם הכולל, 132 קניין פלאק. זה שרו של עשיו. ציפור? בדיוק גמטריה עשיו. 376. גמטריה עשיו. כי סמך מים ועשיו זה אחד. והוא התלבש עליו כל הסמך מים הזה. והלך קרא לבלעם, אמרנו, תשמע, אני ואתה ביחד, נצליח עליהם, יש לנו כוחות גדולים, וככה נצליח, יש דבר אחד חופף עליהם, שזה השכינה הקדושה, היא חופפת ומחסה עליהם. אנחנו צריכים לעקור אותה, למה? אני, הכוח שלי בפה, וגם בעין רע, מה טוב אוהליך יעקב, שכנותיך ישראל, כלחלים נטיו, כגלות עלי נהר, אני רואה אותם, איזה אוהלים, איך פתחיהם מכוונים זה כנגד זה, איך הם יושבים ועוסקים בתורה. אוהליך יעקב, הוא אומר, עם ישראל אינם בתי מדרשות, רק בתור אוהלים יש להם, עריי, אמרה לו כשבחו לא לו, משכנותיך ישראל, יש להם משכן, לא תחשוב, זה עריי, זה קבוע, יש להם משכן קבוע. אבל הוא כל זמן נתאה לו עין הרע. אז הוא אומר, אבל יש להם, השכינה פורסת את כנפיה עליה, עליהם, ואז הם לא יכול להגיע בהם. יש להם חומות של אור שמגינות עליהם, ואני לא יכול להצליח לחדור אליהם. איך אני אעשה שאני אצליח עליהם? תכין, אני צריך את הכוח שלך. תבוא איתי. הוא ביחד, אמר לו, קודם כל צריך לעקור את כל, הרבה ניסו ולא הצליחו, אנחנו, יש לנו את הכוח, ואנחנו נוכל עליהם. אבל הוא לא יודע, שהוא אומר לבלעם, קרא לו בלך, לחנה ערלי את העם הזה, כתוב לעולם נפתח אדם פיו לשטן, מאיפה לומדים מפה, לחנה ערלי, אמר, תקלל אותי קודם, אומר, ואז באמת, קלל אותו כללה את בלק, קילל אותו קודם כל את בלק, והתקיים בו הקללה, ולא תמוש הקללה מבית המלך, וכך יהיה להם. ונראה עכשיו מה אומר הזוהר. ואתה לחנה ערלי את העם הזה, כי עצומו ממנו, אולי יוכל נקה בו וגרשנו מן הארץ. ואתה רבי אלעזר אמר, אמר הוא רשע, ודאי שעתה קיימה לי למעבד מעליאנה בעי. אומר, ודאי השעה עומדת לי לעשות כל מה אני רוצה. השעה עומדת לי, אני אנצח. נחלות את ישראל, חס ושלום. חלה את עצמו. חמה ולא חמה יאות. ראה, אבל לא ראה. כמו שצריך לראות, כראוי, לא ראה. רחמה כמה אלפי נפים מישראל על ידו נזמן זהר. אמר ודאי אשתה שעתה קיימה לי גינגר בעתה ולא זמנה אחרה. ראה בקסמים שלו, ראה רואה אלפים, 24 אלף מישראל נופלים, עכשיו הוא מפיל אותם באמת, אבל לא ראה טוב מה שעשה. תראו פה בכל הפרשה הזאת מה שעשה בלעם, חס ושלום, להרע לישראל, לא הצליח. מה עקוב לו כבועל ומה יזעום לו זעם השם. ויודע דעת עליון, הגמרא אומרת. אשתה דעת בהמתו לא הווה ידע. דעת עליון יודע,
דעת הבהמה שלו לא יודע. יודע דרך את הקדוש ברוך הוא סתם גאוותן סרוח. אבל אני יודע כסמים, אני יודע לכוון, אני לא שכל גדול. אותו רגע שהקדוש ברוך הוא כועס, ויש ברגע חצות לילה, יש איזו שנייה אחת שהקדוש ברוך הוא כועס. ברגע הזה, מה שאדם אומר מתקיים. אמר, באותו רגע אני אקלל אותם. מה יגיד? קלם. חס ושלום. ואז אותו רגע יגיד את המילה הזאת, מה יקרוב לו כבועה, ומה יזעום לו זעם השם. שבחו לא כמה חסד עשה איתנו, לא כעס באותם השנים. לא כעס. בשביל שהכללה של הרשע הזה, אז הוא ראה כמה אלפים נופלים מעם ישראל. אמר, כנראה אני אביא לעם, הוא יקלל אותם ואנחנו נצליח. אבל לא ראה טוב. למה כל מה שעשה בלעם לא הצליח. אבל אמר לו, יצא, אמר לו, חשבתי לכבד לכבדך, והנה מנערך אלוהים מכבוד. אתה לא הצלחת אצל פרעו, הלא בלעם, עוד הוא היה אצל פרעו. והוא הציע לו איך הוא סגר בכשפים שלו את כל מצרים, שעם ישראל יוכלו לצאת משם. עשה, הוא היה אחד היועצים הגדולים של פרעו. ולא הצליח. מה תראה? הנה העם יצא במצרים, הנה חיסה את עין הארץ, והוא יושב ממולי. איך? אתה לא הצלחת? בוא, אולי עכשיו תצליח. בפה שלך תצליח עכשיו. בקסמים לא הצלחנו. בוא, עם הפה שלך נראה. בקללות? בעין הרע? אולי תצליח. בוא. בוא. לא הצליח. אמר לו, אבל אני אתן לך שראה שהוא יוצא בפחי נפש. יצר הרע לא יכול לקחת בלי איזה... בלי מים, משהו, לא יכול לצאת, חינם לא יוצא. אמר לו, בוא יעצך עצה, אלוהים של אלו שונא זימאו, לך תגרה בהם את בנות מואב, ואז הם ידרדרו והם איזנו את בנות מואב, ואז תראה לבד הם נופלים. ברגע שהם לא הולכים בדרך השם, הם נופלים! השכינה שרה מעליהם, והם נופלים. עכשיו לא הצלחנו עליהם, אבל זה התקנה. וככה עשה הרשע הזה בלק, וגירה בעם ישראל, מתו 24 אלף. בעם ישראל, אילולי פנחס, מי יודע מה היה קורה. שהוא כנקנת השם, והרג זמרי בן סלו, נראה את זה בפרשה הבאה, פנחס בן אלעזר בן אהרון כהן, השיב את חמתי בעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, אלוהים של אלו שונא זה, ותדעו לכם, הצרה הכי גדולה, הכי גדולה של עם ישראל, זה הדבר הזה. שלא שומרים עוד ברית קודש. זה המפלה. הוא ראה, אבל לא ראה טוב. הוא חשב שעל ידי המפלה, עכשיו הוא מצליח. אז מה לו, עכשיו, לא בזמן אחר, עכשיו אני יכול. לך, לך ובעלה. למה אמר לך, ערלי? איזה לשון זאת? בשמו ברוך הוא אומר יפה. מה זה? לך! תקלל, מה זה לך? מה לך? אמר נזדרז, גרמה להוד הרחיב בגדפו עליו, להוד ישביקו, ואתה לך ניגר קרבה בארוכות. תראה מה הוא אומר. הוא אומר, דקו אני רוצה שתעקור. קו זה השכינה, קו תבר רכוית בני ישראל. השכינה נקראת קו. אמר לזאת, לשכינה, שהיא חופפת עליהם אותה, אני רוצה לעקור. תראה איזה מחשבות רעות רוצים להילחם בקדוש ברוך הוא כמו. אמר עד אשתה לא אהבה בעל מנדיך ולהו בגינה ופטרונה דקיימה עליו אז עד אשתה קיימה לאן לכו נעביד קרבה. עכשיו השעה עומדת לנו לכו נעביד קרבה, נעשה מלחמה על הכו הזאת. וכל הייתה דהו רשע לכל אבא. אתה רואה? זה כל העיצה שלו לשכינה. זהו זה. כל המלחמה תמיד של יצר הרע זה על השכינה. כל המלחמה של הגויים זה על השכינה. לסלק את השכינה מעם ישראל, לעקור את הכל, כל זה. כמו שהוא אומר, המוסר של הרשש כל הזמן על השכינה. אף אחד לא דואג את צער השכינה. צריך בעיקר, מה צריך לדאוג? לצער השכינה. כל אחד דואג
דברים שלו האישיים, מה יהיה איתו, מה יהיה עם הפרנסה שלו, מה יהיה עם אשתו, עם בניו, שיהיה להם שנה טובה, שיהיה להם ככה, ושיהיה לו טוב, שהוא יהיה בריא, ושיהיה לו פרנסה טובה, כל הזמן, כל הזמן. ומה עם הצער השכינה, שהיא בגלות, לבית המקדש חרב, והיא נתגרשה מהבית שלה, ואין הבית, והיא נודדת, וכל בלילה צריך לבכות אותה. מה עם צער השכינה? כל אחד דואג על, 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 על עצמו. שזה אומר, מדוע לא בא בן ישי? גם תמול, גם היום, אל הלחם. אמר שאול, שאל את יונתן, איפה בן ישי? למה לא בא? כל ערב ראש חודש, כל ראש חודש היו עושים סעודה, לכבוד, לכבוד ראש חודש. היה מביא את כל ראשי המלוכה, שאול המלך, והיה עושה איתם סעודה, לכבוד השכינה. ומי היה קורא? ליונתן, לשרי המלוכה, לדוד, שהיה אוהב אותו, שרג את גוליית. אמר לו, למדוע לא בא בן ישי, זה דוד. גם תמול, גם חודש שעבר, ללחם, לסעודה של הלחם שלנו. למה לא בא? זה הפשט. רבותו אמרו, מדוע לא בא בן ישי? מדוע לא בא משיח בן דוד? כל כך מתפללים ועושים ועושים עם ישראל. כמה בחיות, כמה צרות כבר. אומר למה? גם תמול, גם היום אל הלחם. כל הזמן רק אדם מתפלל על הלחם שלו, על הפלוס. מה יהיה איתו? איפה הפרנסה? מאיפה יעשה את הכסף? איך יביא? מה יעשה? מתפלל על שר השכינה? זה כולנו אותו מחלה. מתפלל על השכינה הקדושה. מתפלל. זה היה גם כן דוד המלך. זה היה דמות של השכינה הקדושה. היה רדוף, רודפים אותו. לא נתנו לו מנוחה. כמו את השכינה. גם פה רודפים, רודפים, רודפים. לכן היה קם כל לילה בחצות, והיה בוכה. ואומר שירות ותשבחות להשם יתברך. בשירה, בזמרה. לכבוד השם יתברך. הוא דוד, הוא השכינה. הוא רמז על השכינה. זה כיסא של השכינה, זה דוד המלך. זה השכינה הקדושה. זה דוד מלכה משיחה. הוא מלך המשיח. שהוא סובל את צער השכינה. לוקח על עצמו, זה דוד המלך. לכן יש עניין גדול, שאדם יקום כל בוקר, יקרא קצת תהילים, וזה עוזר לשכינה. תפילה, תפילה. תפילה לעני. השכינה נקראת עני, שאין לה שום דבר מעצמה. לא יודעים מה זה, מה זה השכינה. השכינה זה רמז על הירח. יש שמש ויש ירח. שמש זה קודש בריחו, משל. והירח זה שכינה. מי מאיר לשכינה? היא אין לה מעצבה שום דבר. כמו אישה בבית, היא רמז לשכינה. הבעל הוא האדון, הוא הולך לעבוד. כל אחד במה שהוא עובד. הוא מביא פרנסה לשכינה. לאישה שלו בבית. והיא דואגת לכל הילדים שלה. היא אין לה מעצבה שום דבר. אלא מה שנותן לבעלה, זה השמש. תראו, הירח אין לו אור מעצמו, אלא מה שמאיר השמש מאירה אליה, מזה יש לה. והיא מאירה לעולם. ככה זה הולך הדרך. אותו דבר כמו אישה, ככה זה צריך להיות. בבית אישה לא צריכה לעבוד. כל כבודה בתמלך פנימה. הבעל עובד, הוא מביא כסף לאישה, והאישה היא מסדרת את הילדים שלהם, תתאם לאכול, מביאה להם שפע. זה אותו דבר, זה הכל דוגמה עליונה. הכל דוגמה עליונה. והוא דוד המלך, הוא דוגמת השכינה. שהוא מקבל והוא משפיע על עם ישראל. שפע. איך? על ידי מה? על ידי התהילים. שעם ישראל קוראים תהילים, מתפללים להשם יתברך, התפילה, כמה היא עושה. כמה תהילים פועלים. אני נזכר עכשיו. אספר לכם מעשה נורא, שמעתי אותו שבוע שעבר מאחד האברכים פה בישיבה, קוראים אותו אברהם שירה. אמר לי דבר שהוא, השכינה שלו היה גרה איתו באמריקה, היא סיפרה לו המעשה שהיה איתה, שכינה שלו, שכינה, שהיו גרים ביחד
חוץ על הארץ, עכשיו גר פה, היו גרים ביחד, והיא סיפרה לו המעשה הזה שקרה עכשיו. וכך המעשה. תשמעו, זה מעשה שהיה עכשיו בזמנים. דבר פלא פלאות. פלא פלאות. אני מאוד מאוד התפעלתי מהמעשה הזה. זה על התהילים, לכן אני אומר לכם. הוא סיפר דבר נורא. ואומר שזאת השכינה שלו, היא אישה צדיקה. עושה חסד לאלפים ולרבבות. כל מי שבא אצלה לבית, מטפלת בו, היא ובעלה, עוזרים ליהודים, מסדרים להם, ואיזה יראת שמיים יש להם, ואיך הם מתפללים, ומרחמים על כל יהודי ויהודי. באה לארץ ישראל, זה כמה שבועות, נסעה באחד הכבישים בארץ, פה, וראתה לו עלינו תאונת דרכים. עלינו יש כל יום תאונות. שהם יעשו, זה צריך תפילה מיוחדת רק על התאונות האלה. איזה צרות, איזה צרות. הייתה תאונה מחרידה, נפצעו כמה אנשים, באו הצלה, באו אמבולנסים, והיא ראתה שמטפלים בהם, עצרה את המכונית שלה, ובאה ורואה שיש איזה גופה אחת שכבר חיסו אותה. והם מטפלים בשאר, יש שם צוות מטפל. היא לא יכלה להמשיך. האישה הזאת, אמריקאית, השכינה שלו, ישבה עמדה וקרא על יד הגופה הזאת תהילים, איזה בחיות, באיזה כוונה לבורא עולם. קורא תהילים, שאתי ממה? קורא תהילים, על יד הגופה הזאת, בבחייה גדולה, קורא וקורא תהילים. הם היו מטפלים בכל הזה, גמרו לטפל, שלחו אותם לבתי חולים, באו לאישה הזאת. בודקים אותה, רואים, יש איזה משהו חיות פה. לא לגמרי, מתה, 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 אבל יש משהו. עשו לה עיסויים, הנשמה. רואים, או, נתעורר משהו. הטיסו אותה לבית חולים. סוף דבר, האישה הזאת האמריקאית, היא נסעה, עזבה את המקום, רואה שלוקחים אותה לבית חולים, היא עזבה את המקום, ונסעה, המשיכה לדרכה. וחזרה לחוץ על הארץ. אחרי 3 חודשים, היא מקבלת טלפון בבית. אומרת לה, אני אישה שאת קראת על ידי את התהילים, והצאת לי את החיים שלי עם הבחיות של התהילים שלך. ואני אספר לך. והיא מספרת, שמי גברת? כשהיא קיבלה תאונת דרכים, זה אמת, מי שבא וקבע את מותה וכיסה אותה, צדק. הנשמה שלה פרחה ממנה. וזה ידוע, כך כותב גם רב הארי, הנשמה היא לא ישר עולה, היא חופפת על הגוף. היא רוצה להיכנס בגוף ולא יכולה. היא חופפת, היא מתאבלת עליו. אפילו אומר רב הארי שהנשמה היא הולכת ובאה, הולכת ובאה, 7 ימים, וקצת על הקבר, מהקבר לבית, מהבית, לראות איך מתאבלים עליה. כך כותב רב הארי. והיא חפפה שמה. על הגוף, מעל המכונית הזאת, וגם שאלה שהיא עצרה, רואה. והיא רואה איך שקורה התהילים, והתהילים שהיא כל כך אמרה אותם בבחיות, האותיות האלו, כל אות בתהילים של דוד המלך, היו באים ומנסים להחזיר את הנשמה שלה בגוף, ומושכים אותה, והיא רואה כוח, והיא גם מתאמצת להיכנס לגוף שלה בחזרה, ועוד, והיא מתאמצת, והיא מתאמצת, והנשמה שלה היא לאט לאט חזרה לגוף חזרה בכוח התהילים הזה. ואז הרגישו שיש בה חיות, והיה לה מזל, שלחו אותה לבית חולים, והנה היא קמה לתחייה והיא חיה. אבל מה, היא אומרת לה, איך ידעת להגיע אליי? מזה שאני רוצה להגיד לך, אני זוכרת את הבנים שלך, ראיתי אותך ממש כשנכנסתי לגוף, ראיתי אותך, והמחזה הזה לא יעבור ממני, וראיתי גם את המספר של הלוח שלך, ואני זוכרת את זה עד עכשיו. ואני התקשרתי למשטרה עם הלוחית שלך, ואני התקשרתי והגעתי אלייך, ואני אמרתי, ועכשיו אני סיפרתי למשטרה, אמרו לי, תקחי, זה הטלפון,
הגעתי לטלפון שלה, והנה אני מתקשרת אלייך, ואני משבחת לה שמתברך, ואני מודה לך על התהילים שקראת. אני אמרתי לה, אני רוצה גם כן, אני לדבר עם האישה הזאת. תדעו לכם, זה מעשה אמיתי. אם לא, אני לא אספר לכם את זה. לא דמיונות ולא חלומות. זה מעשה. למה אני מספר את זה? כוח של תפילה. אפילו חרב חדה מונחת את צברו של אדם, לא יתייאש מן הרחמים. זה דוד המלך. זה השכינה. אכפת לה מכל יהודי. וזה בלק ובלעם. הם רצו לעקור את השכינה חס ושלום. תם ישראל מן העולם. ושאומר, תראו איזה. הקדוש ברוך הוא יעקור אותם מן העולם. הם רוצים לעקור, אבל אני רוצה היום הרבה הרבה לעסוק בזוהר. לכן אני אמשיך את זה. אמר הדסתא לא הבא בעלמא מניחו לאו בגין ההוא פטרונא דקיימא עליו. עד עכשיו לא היה בעולם מי שיכול להילחם בעם ישראל. בגין ההוא פטרונא דקיימא, יש להם פטרונא, שכינה עומדת עליהם, מגינה עליהם בכנפיה, שוחחת עליהם. אשתא דשעתא קיימא לן, אומרים בלק ובלעם, השעה עומדת לנו. לכו נעביד קרבה. לשכינה טיפשים כאלה, נעשה קרב וננצח אותה. וכל היית הדאו רשע לכו הבא, דכתיב אנוכי אקרקו, עקר להו כה מאתרי. חס ושלום, הוא אומר, הוא יעקור את השכינה. הוא יודע מה הוא מוציא מהפה שלו? ותרבי לו בה את הבישה להיקו אבו, כמדעת המהרה על אדוני והמשיחו. לא ידעו דעה לבטר, היקו הקלן מעלמה. היית התעקור אותם מן העולם, הקו הזאת. הנה בזמן דוד המלך. תעקור אותם! שכינה תעקור אותם מן העולם. את כל אויבי השם יתעקרו מן העולם. היא תוותר מה שעושים לבניה. כולנו, עם ישראל, נקראים בני השכינה. הבנים שלה. היא הולידה את הנשמות שלנו. היא תוותר לכל אחד שעושה צער לעם ישראל. היא תשמיד אותו מן העולם. לא הם יעקרו אותה. היא תעקור אותם. מישהו יכול על הקדוש ברוך הוא? על השכינה? הטיפשים הללו? הם חושבים שהם יעקרו את קור? ובלעם אורח ממש נקטו. הנה בלק ובלעם. אותו דרך ממש הם לקחו לעצמם. והייתם עד החבורה בשעדו. עשו חיבור בלק ובלעם. עשו חיבור רע ביניהם. אמרו עמלק עמלק. עמדי לקלון כחיביה דמחי בזנה ועדילה. הענן יתיר. אמרו עמלק. שמו עם לק. עם שילקה. אבל הוא ילקה אותם כמו יש הנחש. מוקד בזנב שלו, אבל רק במייקה, בסוף שלו, בלק. אבל העם, אין לו כוח על העם. האותיות שלו הראשונות אין להם כוח. אנחנו יש לנו כוח. למה? הענן יתיר, אנחנו יותר, השם שלנו יותר חזק ממנו. בלק, בלק, אתה מנדלק, לא נקרא אותי, כך הם חושבים? יבא עכשיו, בלק, בא מי שירקה אותם, ירקה אותם. בלעם, בלעם, חושב אין, הוא חושב שעל יד, על ידו לא יהיה עם. לטעמה ולטרעיה, הוא אומר על, ידי, על ידו לא יהיה לא עם ולא הרועה שלהם, יעני חס ושלום. שמדי לאנגרים, סופי אלון, לא קרא לאום מעלמה, השם שלהם גורם, להקות אותם, חלות אותם מן העולם. וקושה בריך וחשיב בגמנה אחרה שמאון בבלק בל בבלעם בל הבלבל קשור בלבל מה את ואני שתארו עמק בלבל כמקד למחשבה לי לאון דלי שתות בעלמה ודלי שתארון בעלמה שמוכו יכול להביד אותם ברגע רק הוא רוצה שמוכו ללמד אותנו מכל דבר דבר לימודים זה לא סתם שמוכו מביא אותם חכה להם ועוד מה אמר בסוף הרשע הזה? שהוא ראה שהוא לא יכול על עם ישראל. מה שהוא עושה הוא לא יכול. הוא אומר, תמות נפשי, מות ישרים.
אותי אחריתי כמוהו. היה תמיד מורנו ראש הישיבה דורש על זה ואומר, מורנו רבי יהודה צד כזה הצדיק הקדוש ברוך הוא אומר משם האור החיים הקדוש, הוא אומר זה על השעה, מה ביקש? הוא אומר אני יודע שהדרך האמיתית והנכונה ואין כמו עם ישראל בעולם, אשרב מי שזוכה להיות מהזרע הקדוש הזה מעם ישראל, אשרב, אין כמו עם ישראל, אין, רק יש עם ישראל בעולם, אין כמו עם ישראל, אף אחד לא יכול עליהם ולא יכול, אין דבר כזה. הוא אומר ואני רוצה למות בתור יהודי, תמות נפשי מות ישרים, אני רוצה למות יהודי, אני רוצה ותהיה אחריתי כמוהו, באחריתי אני רוצה להיות כמו עם ישראל. מה פירוש? הוא יודע שיש אחרי המוות יש כאן עדן, יש גיהינם, יש עולם שלם שהוא נצח נצחים. העולם הזה פה זה הבל אבלים, זה 600 אלף שנה וזהו, יותר אין. עכשיו כבר אנחנו באלף 6,000 שנה. עכשיו איפה אנחנו? כבר באלף השישי, שעוד 200 וכמה שנה. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, אחישנה, חייב למהר לנו את הגאולה. זה אטוטו, הימים האלה. אנחנו מצפים כל רגע לגאולה שלמה בעזרת השם. אז הוא רוצה, תהיה אחריתי כמוהו. אחרית, הוא לא רוצה לחיות יהודי, הוא רוצה למות יהודי. מה פירוש? הוא רוצה 70-80 שנה ללכת. ולפי השכל שלו, העקום והטיפש, ליהנות יעני. ללכת כל מיני מקומות אסורים, לא להניח תפילין, לא לשמור שבת, עבדה בהפקרן אחרי, לעשות כתאוות נפשו, כל התואבות שבעולם. אבל כשהוא יהיה זקן, הוא ילך, יבוא לישיבת נהר שלום, ויגיד, אני רוצה לחזור בתשובה. רוצה להיות יהודי טוב, ואני, יש לנו תשובה בעולם, ואני מתחרט, חטאתי, עביתי פשוט, ויש תיקונים, יש פה בישיבת נהר שלום, יש רבנו ארי תיקונים, לעשות על העוונות, הוא יהיה זקן, ואז הוא ימות יהודי, ויהיה לו גם ירוויח עולם הזה, לפי דעתו, המטופשת, כן? וגם יניח עולם הבא. טוב, הלכת לרבי ניסן כספי לעשות ביטוח חיים? הלכת לעשות ביטוח חיים? צריך לחברת ביטוח תלך. תעשה ביטוח חיים, איפה אתה? אתה יושן? יש לך ביטוח חיים, איזה טיפש. מי אמר בכלל שהוא יחיה? עד שהוא יהיה זקן. מי אמר בכלל שיתנו לו לחיות? שיזכין? שיעשה. בכלל, שיחזור בתשובה. מי אמר שיזכה לחזור בתשובה? תמות נפשי, מות ישרים. 50 שנה להניח תפילין הוא לא רוצה. 50 שנה לשמור שבת הוא לא רוצה. 50 שנה לשמור טהרת המשפחה הוא לא רוצה. הוא רוצה למות רק יהודי. אבל לחיות יהודי הוא לא רוצה. הוא אומר אור החיים הקדוש, חוכמה לחיות יהודי, לא למות יהודי. וזה החיים הכי מאושרים בעולם, עלי אדמות, זה מי שחי כמו יהודי. לא מי שחי בהפקרות. זה לא חיים, זה מוות. רשעים בחייהם קרויים מתים, הם לא חיים, הם מתים, הם לא חיים. מי חי? מי שחי 50 שנה מניח תפילין, 50 שנה יש לו שבת, כל חודש, כל יום ויום קודם בבוקר הוא קם, אומר מודה אני לפניך מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי, מודה לקדוש ברוך הוא, מברך את השם יתברך, מניח תפילין, מתפלל לפניו, אוכל ארוחת בוקר, הוא הולך לעבודה שלו, בשמחה גדולה. לומד דף היומי, לומד הלכות, והולך בשמחה לעבודה, בא אחרי צהריים תחץ, שמח, אוכל ארוחת צהריים בנחת, מדבר עם שתו כל מה שצריך, מביא לה כסף של אותו יום שהיא צריכה, וכו', והולך, אומרת לו, לך לבית מדרש, תלמד קצת, תבוא, תרנין לי את הנב. ואיזה דברים רוחניים, תחזור. וככה הוא שמח, וכן את זה הדרך. זה חיים מאושרים. אבל מי שהולך חי בהפקרות, יש לו שבת, יש לו שמחה. עשיו הייתה לו שמחה. כתוב שעשיו לקח עולם הזה,
ויעקב לקח עולם הבא. בא עשיו אצל יעקב. יום אחד בא לבקר את אחיו. הוא רואה, מה זה? איזה שולחן! ארוך, מטרים! כל בניו 12 בלדים. גבר בגוברין, כל אחד, איזה סקן. איזה יופי! איזה נכדים, כל אחד 10-15 ילדים. 20 ילד לכל ילד. תראה לך מה יושב בפני יעקב. זה צריך מלון עיית בשבילו. רק ליעקב אבינו. נכנס עשיו. רואה איזה צלחות, איזה סכומים. במנת דגים. כאלה וכאלה. ואחר כך, ואיזה שירה וזמרה. ומנה אחר כך של בשרים וכבשים. ומה לא? ואיזה שירה ואיזה דבר תורה. הוא אומר, אני בחיים שלי לא היה לי סעודה כזאת. כל הזמן אני אוכל כמו בהמה ורץ לעבודה. מה זה? אמר, אבל אנחנו, אני לקחתי עולם הזה. הוא אומר, לא, יא חביבי. היום שבת. יש 3 סעודות, אדוני. דל שבת, יום שבת בבוקר, סעודה שלישית, כל סעודה. כתוב, מי שמענק את השבת, זוכה לנחלה בלי מצרים. צריך לענק, וקראת על השבת עוד. סליחה, לא ידעתי. כל כמה זמן זה שבת? אומר, יא חביבי, כל 6 ימים, ויש יום שביעי שבת, מתחיל מליל שבת, עד מוצאי שבת. טוב, חביבי יעקב, הבנתי. בא יום אחר, כיוון נבוא יום שלישי, הוא רואה איזה סעודות, עוד הפעם, ולא היום מה? הוא אומר, היום ראש חודש. טוב, בא יום אחר, הוא אומר לו, אני, אחי, אני רוצה להיות לך איזה 7 ימים שלי, זה בעיה. יושב אצלו 7 ימים. איזה חג, איזה יופי. מה היום? היום פסח. 7 ימים חג הפסח. בפעם אחרת? היום סוכות. היום שמחת תורה. כל יום דבר חדש. הלך לאיזה מישהו, אמר לו, תשמע, אתה חייב ללמד אותי. תסביר לי כל הימים והחגים. תסביר לי. שלא יגיד לי זה כל יום הוא לקח עולם הבא, לא עולם הזה. אני רואה אותם, הם המקייפים הכי גדולים, תסביר לי. אומר לו, תשמע, יש לנו סוכות, פסח, שבועות, שמחת תורה, חנוכה, פורים, יש ראשי חודשים, יש ככה, טוב. רשם לפניו הכל, בא יום אחד, רואה אותו גם כן סעודה, היום מה? אומר, היום סיום מסכת יבמו. היום מה? היום סיום הזוהר. היום מה? כל יום דבר חדש. זהו זה. עם ישראל, הלו, לקחו מי שלא חי חיים של תורה. עזוב את כל הסעודות האלה. זה הבל הבלים. השמחה הגדולה, זה אדם לומד תורה. זה שמחה רוחנית, זה לא גשמית. הגשמי, זה קשור לעולם הזה. יש לזה גבול. אכלת. מנה, 2 מנות, 3 מנות, 10 מנות. אתה יכול לאכול עוד? לא, נגמר. אבל אם אתה שומע איזה מאמר יפה, איזה חידוש, תגיד עוד אחד. אתה שומע עוד אחד, יש לך חשק, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. כמה יגידו לך, אתה נהיה יותר רעב. כמה אתה לומד יותר, אתה נהיה יותר רעב. זה לא שבע. זה תענוג רוחני, הוא לא תופס מקום. התורה זה לא תופס מקום! אבל הם, איך תסביר את הדברים האלה לאיזה גוי? הם לא מבינים! והם רצים לעקור את השכינה. בואו נראה מה קרה להם. הוא חושב שהוא יעקור את השכינה. השכינה תעקור אותו! כשברוך הוא אומר, אני אעקור אותך, וכולכם אני אעקור אותם. עם ישראל לא יזוז מהם שום דבר. אני אשאיר אותם בעולם. ואת כל אומות העולם אני מחלק. אמר רבי שמעון אל עזר יאות אמר. תראה איך רבי שמעון, זה אמר רבי עזר, כל זה הדרשה. אתם יודעים, יש בהתחלת הזוהר, בהקדמה של הזוהר, בדף ח', תראו שם איך רבי עזר דיבר, שאל אותו איזה מין אפיקורוס, אומר ולא קם, בישראל נביא עוד כמשה, בישראל לא קם, אבל באומות העולם כן קם. ומי זה בלעם? אם יש כזה באומות העולם, אז מה הכוח של משה? ומה זה? שואל אותו שם שאלות, רבי עזר.
תראו איזה נזמן עכשיו, אבל שם רבי עזר עונה לו אחת לאחת, איזה דברים אמר לו. פה רבי עזר גם דרש, אמר לו אביל רבי שמעון, יאות אמרת, אבל לא תחשוב הכוונה שלהם טובה, של בלק ופלעם, חס ושלום. בלק טיפח רוחב גיינם. צריך מקלל אותו בשמעון. בלעם השתחקון תמן גרמוי, ורוחה. ואחי הוא הייתה בישה נתנו על פטרונה. לקחו עצה רעה על פטרונם של ישראל. על אייקו. וחשובו להכרה לאייקו. וחשובו לסדר בישה, לסלקלה בפומה ובעובדה. מה הם רצו? הם אמרו, אתם יודעים מי שומע? שבחה כי תירש גבירתה. תראה, הוא אומר הזוהר הקדוש, אני רוצה שבוע הבא להביא את הזוהר הזה. איזה דבר זה, אומר הזוהר הקדוש. אומר, תדעו לכם, שיר, הם מחפשים כל הזמן שבחה כי תירש גבירתה. לעקור את השכינה ולשים במקומה את סטרה אחרה. זה נקרא שבחה, אבל אומר רבי שמעון, הם לא יצליחו. אבל בואו תראו, כל מקום שיש בית מקדש, תראו איפה אבן השתייה, איפה בית המקדש, מה בנו שם? את הסדרה אחרה, את המסגד הכי תמה שלהם. בכל מקום ומקום שלחו, שיש שכינה, יש להם את הסדרה אחרה שלהם. למה הם חושבים שהם ישליטו את הסדרה אחרה הים ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא ברגע אחת יעקור אותם מן העולם. וידע, קטמה קטנה אחת, תחלה אותם אלף כמותם מן העולם. הקדוש ברוך הוא יאבד אותם. הם חושבים שהם יכולים על עם ישראל. רק אם אנחנו נחזור בתשובה שלמה, נעשה קצת נחת רוח לקדוש ברוך הוא, ניתן לו כוח, תנו עוז לאלוהים, שהוא יעקור אותם מן העולם. הם חושבים להשליט את הסדרה האחרה במקום השכינה. שבחה בפה שלהם ובמעשים של הקוסמיות שלהם. תראה מה הוא אומר. אמר הוא השעה, קדמה השתדלו ולא יכינו. דו הפלגה השתדלו ולא יכינו. עבדו עבדה. הם עשו כשפים דור הפלגה. אבו נבנה לנו מגדל. וראשו בשמיים. כל מיני דברים. ופימה חסר מניו. זה שניון נתבלבל ולא יכינו. לא היה להם פה. למה? כשבחו בלבל לשונם. אבל אנט הפומח שנן. שתחפה מחודת. תראה איך הוא אומר לו. ונשנח מתוקן בטרץ טרינידן. יש לו, יעני, חרב חדה לבלעם. יש לה שתי פיות חדות. מכל צד אתה יכול לחתוך, אומר לו לבלעם. מטרץ טרין. את אשר תברך מבורך, באשר תאור יואר. אתה יכול מצד אחד לברך, וזה נהיה, מצד אחד לקלל, וזה נהיה, יש לך פה טוב. הוא סתרה דעת באלס, הלכה לאלה בפומח ונשנח, הסתליק. ובסתרה דעת באלה מילת, בחילת ומחתלות. את הצד הטוב תוציא, שים צד רע. וכל הבכת עליה, להעובדה את הכאן, אבל במילת עליה כולה. כל תלוי במילה, בפה שלך, בדיבור. ועדה, כעובדה דנח, אני אתקין, ואני אעשה מעשים של הנחשים והשרפים והכוסמיות, ואנט תשלים כולה בפומח. הוא סתרה תברך ובורך, הוא סתרה תתאור יואר. דה לך. והוא לא ידע, דיקות שבריך ומסיך שפה לנאמנים, וטעם זכרי מכך. הכל ביד השם יתברך, וכל הברשות הקיימה. מסיר שפה לנאמנים אלו דור הפלגה. תבלבל לשני הון, תהלה שלטו מבילה כלל. תכתיב אשר לא ישמעו, יספת רעיו. וטעם זכרי מכך אלו בלעם, בלק ובלעם. הם זכרים, כלומר הם חכמים בחוכמות החיצוניות. תתרווה יאהבו בעיתה חדה. תכתיב היעד בלק ובלעם פרווה במזבח. תחזה. ההוא רשע דבלעם, כל עבדו דביש. ברום ליבת תרווה יאהבו סלקין, קורבנה דכתיב היעל בלק ובלעם. כל מטבחים, בלק קבע מסדר. ההוא רשע, עבא משבח גרמה, ואמר, שבע מזבחות, הכול היה שקרן רמאי. רצה רק הכסף ועשה לעצמו כבוד גדול. הוא לא שיתף בכלל. היה אומר לו, בלק לבלעם, יא חביבי, תקלל אותם. היה הולך, היה מברך, הטוב הוא עליך יעקב. שכנות, יש בזה סודות, בכל הברכות, בכל הדברים. הכל כללות, לא ברכות, אל תפחשו.
רשע מרושע היה. אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לו להוציא מהפה שלו הקללות לעם ישראל. הוא חשב שהוא יברך והוא יעשה. אמר לו, אתה לא תקלל. ולא תחשבו, זה הקדוש ברוך הוא ממש, זה המלאך שלו התמה. ולא נתן לו רשות גם, לא יכל. הוא לא שולט בעצמו. אמר לו, שוב את בלק, וכה תדבר. הוא היה הולך בפעם בפעם, היה הולך, יין למתבודד, שיבוא עליו בזה רוח. היה לו, בא לו, אומר, אתה רק תברך. אמר, את השם, את אשר ישים האלוהים בפי, אותו ישמור לדבר. מה כתוב שם? וישם השם דבר בפי בלעם, ואמר לו, שוב אל בלק, וכה תדבר. אומר הזוהר הקדוש, לכמן אין לנו זמן, אבל אומר דבר פלא. אומר, זה כמו ששמים רסן לחמור בפה שלו. אומר, אתה תסתום את הפה שלך. לקח לו איזה אבן גדולה, וישם השם דבר בפי בלעם. סתם לו את הפה שלו. אמר, אתה רואה? שם לו בפה שלו אבן, אמר, שוב אל בלק. וכה תדבר. השכינה תדבר. לא אתה תדבר. השכינה תברך את בניי. אתה, הפה שלך, תמה. הוא ידבר אל בניי. הוא יברך את הילדים שלי. וכה שאתה חשבת לעקור אותה, אותך אני עוקר, אבל אתה תראה קודם בעיניים שלך. מה עשה? שוב אל בלק, תחזור. וישם השם דבר בפי בלעם. אומר הזוהר הקדוש, לקח שסתום אבן גדולה, שם לו בפה שלו. כולם רואים, הפה של בלה, של התמי הזה, שהיה הולך עם האתון שלו, הפה גדול גדול, יש בפנים אבן גדולה, לא יכול לדבר. מי אתה מדבר? השכינה! היא עומדת, והיא מברכת. איתה מסרק כל הבלחות, כה תדבר. כה השכינה שאתה חשבת לעקור אותה, היא תברך את בניי. וככה זה היה לו כל הזמן. מה שהוא רצה, לא הולך. אומר, אל תלך. אומר לו, בלק, די, דחילק. אני הבאתי אותך לקלל, ואתה מברך. מה אתה עושה? אתה גרמת להם לברכות גדולות. לא רוצה אותך בכלל. אמרתי, כבד אחר ביתך. ביני מנחה, אלוהים יקבלו. הם חשבו, אבל הם לא יאכלו. אין דבר כזה שהם יאכלו. אלה הרשעים האלה, הגדולים, לא יאכלו. מי יכול על עם ישראל? אף אחד לא יכול עליהם. הוא חשב. תמות, והנה הוא ביקש בסוף, תמות נפשי מות ישרים, מה קרה איתו? ואת בלעם, בן בעור הקוסם, הריגו בני ישראל בחרב. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, זה בלק ובלעם. אומר, עלה פינחס, לאוויר הרקיע, ולקח את הרשע המרושע הזה, הוריד אותו למטה, ושיצף את ראשו בחרב. עוד, אומר הזוהר, כשהיה בגיל 37 לחייו, חתך לו את ראשו, הוריד לו אותו, את הראש שלו, ברגע. לא חיכו לו עד שיהיה חטיאר, זקן, שהוא ילך ויעשה. אין דבר כזה. מי ייתן לו לרשע כזה בכלל? להתגייר, להיות יהודי, ללכת בדרך השם, מי ייתן לרשע כזה? אין דבר כזה. זה מוסר גדול בשבילנו. לא יחשוב אדם, יהיה זמן. עד שהוא יהיה זקן, יש לו ביטוח חיים, ואז הוא ילך, והוא ישתדל, והוא יחזור בתשובה, והוא יעשה כך וכך. אין, אין. אין! אין זמן. אין זמן. שהשם יאריך ימינו בטוב שתודה מנעימים. אבל אדם צריך לעשות תשובה באותו איש. לא כשהוא נהיה זקן, כבר אין לו כוח, ואין לו נפקא מינה, והוא הולך עם מקל, כמו שהיה אצל בלעם, למה הכיתני? זה שלוש רגלים. הלא אמרה לו האתון, אומר לך חמדופתאי עליו השלום, לא מסת לו האתון, מחצה לו את הרגל, והיכה אותה, מחצה לו את הרגל שלו לקיר, לגדר, מעכה לו את הרגל לגמרי. צריך לקחו אותו להדסה, מה שעשו לו, עצינו את הרגל, לא יכולים. מה נהיה לו? זה שלוש רגלים. אומר, למה הכיתני? עכשיו אתה צריך שלוש רגליים. יש לך שני רגליים שלך, ועוד מקל אתה צריך. אם היה היום, היו נותנים לו הליכון גם על ארבע. אני אגיד לך, למה הכיתני? זה צריך לו עכשיו שלוש רגלים. הרשע מרושע. אבל לא, אין. הקדוש ברוך הוא
אין עצה ואין תבונה ואין חוכמה נגד השם. אדם חושב שיש לו קוסמיות ויש לו כל מיני, כמו היה אצל הגר"א, באו אמרו לו שיש אחד בא עם כל מיני קוסמיות וזה עושה פלאות. אמר להם, תגידו לי, יש לו איזה משהו, איך הוא עושה את הקוסמיות? יש לו איזה מקל? הוא אומר, הכל סטרא אחרא. אם אדם עושה קוסמיות עם כל מיני קמיעות וכל מיני, זה מי זה בכלל? זה אפס אפסים. עם ישראל אין כוחם אלא בפה. אם הוא עושה לך עם זה, אמרו לו, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, אני יודע, והוא זקנים ידענו קסמים בידה. ביד שלו יש לו קסמים, יש לו זה, יש לו זה. זה לא שווה. צריך יהיה כוחו בפה. צדיקים, הכוח שלהם זה בפה. זה תפילה. היינו באים פה אצל מורנו הרב שרעבי, לא יצא לו שום דבר. היית בא, נכנס אצלו, אומר לבן אדם, אתה כך וכך בעזרת השם יהיה אצלך. תהיה בריא. בשני מילים. הוא אמר לו, כבר כבוד הרב, מה? אבל אמרתי לך, אדם היה יוצא, ככה היה נהיה. ככה היה נהיה. צדיק גוזר, רק שבחרו בקיים. בלי שום פנטזיות אחרות. שום דבר. ומה שהיה אומר, גזר עומר ורקם לך. צדיקים, אין כוחם אלא בפה. אלא הכל זה סדרה. אבל זה צריך ללמוד. איך בסוף הפרשה. לאיך ויעץ לך. מה הכוח של העם הזה? הם צדיקים. אלוהים שונא זימה. אין אצלם את הדברים האלה. אם אתה רוצה, צריך עבודה ממושכת. תשים על ידם בתי ספר של של בנות מואב. תעשה בנים בנות ביחד. תשים מולם בית ספר של בנות. תשים בעיות. תגרה בהם. ותראה מפלה. הוא יבעבו אלינו. וזה האמת. זה צריך לעצור מאיתנו. זה צריך להשתדל. כשמחו יעזרנו הדבר כבוד שלנו. ותן מעלינו כל גזרות קשות ורעות. גזור עלינו גזרות טובות. תן כוח ובריאות בכל בית ובית בעם ישראל. שלא יהיה להם שום צער, שום בעיה. נשתדל לשמח את השכינה. להעלות אותה. להעלות אותה מעפרה. ובעזרת השם שהשכינה תמלוך עלינו. בקרוב בקרוב וכן ירצו ולומר אמן. ביחנניה בן הקשר אומר. צעק שבחוי צעקות. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה ולו הקטנה ביותר מסייעת רבות לכל עם ישראל.